אמר רבי מרדכי, מה נשמע? אם יש כנים ביום שבת, מותר להרוג אותם. זה בעל חי היחידי שמותר להרוג אותו. למה? כי לא נוצר מזכר ונקבה. כל בעלי חיים אסור להרוג ביום שבת. אבל דבר שלא נוצר מזה, הוא נוצר מזה, מלכלוך. אם יש כנים בראש, אחד שלא יתקלח הרבה זמן. אגב, תדעו לכם כלל, שכנים לילדים זה דבר טוב מאוד. כך אומרים בפסיכולוגיה, למה? היום כמעט אין זמן להרים את הילדים. ההורים באים מאוחר, הלך תישן, תתקלח. כשיש לו כנים, היא שמה את היד על הברכיים, כמו הקופים, מנקה לו את הכנים. זה הזמן היחידי שיכולה לחבק ונשק ולהרים אותו. אז תדעו לכם כלל, את שומעת, אם תגדלי כנים לילדים שלך זה טוב, ככה יש לך זמן ש... שומע אברהם? זה יהיה זמן שאתה יכול להרים אותם ולנקות להם את הראש כל הזמן. אני שם לך, לא? אני שם לך, כן. אני אומר שגם אני אלוהים אליך. אבל זמן לזה אין לי. אז זאת אומרת שיש כנים, אה? יש הכל. שלוש ילדים. טוב, טוב, טוב. אני מקווה שעד לא הגלגול של פרו עשרת המכות. הולכים לגן, חוזרים חיירה, כן, האמת שזה מדביק, זה מהגנים, זה לא... כמה שתנקי, זה לדבק, בסדר. נכון, כל הלכים להצעקות בוואטסאפ. אתה יודע, לפני 3 שנים, 12 בלילה, קיבלתי טלפון. אישה בוכה לי, כבוד הרב, התינוק שלה בן חודש. בן חודש צורח, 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 צורח. בית חולים תל השומר עשו את כל הבדיקות, ולא יודעים מה יש לו, ורוצים להרדים אותו כבר. אז מיד עשיתי גורל להגרה, יצא לי בפרשת שמות מכת כינים של פרעה. אמרתי רגע, יכול להיות שיש לתינוק כינים, והילד לא יודע, הוא בן חודש. בדקו לו ככה היה, אחרי חצי שעה נרגע. זה היה סיפור לפני 2 שנים. זה מתי, אם אתה רואה, כן, אם אתה רואה את בעלך, בוכה וצורך ולא יודע מה יש לו, תבדיק, כי אולי יש לו כינים. סב. האם לפעמים אדם לא רואה את כל החברים ואת כל החברים שלו כל השבוע? רואה אותם רק בשבת. אם זה מקום שיש עירוב, מותר לחלק להם הזמנות. אין בזה בעיה, תן לו, ככה גם הרוב אני מתיר, תן לו. כי אתה לא רואה, יש כאלה שאתה לא רואה אותם כל השבוע. אתה רואה אותם רק בשבת, תן לו את ההזמנות. גם יש אדם שתרם לבית הכנסת, יש כאלה רוצים קבלה. אז תן לו את הקבלה, מותר ביום שבת. רק כמובן צריך לתתל אותו, ישים אותו במקום אחר. זה כמו שאדם הגיע לבית הכנסת ביום שבת, הוא אדם מתנהל ורואה שיש לו משהו חשוב. אה, שכח. יש לו $100, יש לו טלפון, יש לו כל מיני דברים כאלה. מותר ללכת כמה מטר עד מקום אסתר ולחבות את זה ביום שבת. כי חמים יתקילו את זה, אם לא תתיר לו, יצא את זה באיסור. לכן יש הלכה. לכן יש הלכה ערב שבת, שאדם יבור על כל הכיסים שלו, אדם יבור על כל הבית, שידיק את המחם, ידיק את הפלטה, את כל העניינים האלה שאדם יבדוק בערב שבת. בחוץ הטלפון. צרב מערב, זה תמיד שאני רואה את המודעה הזאת, אני אומר, תראה לאיזה דור הגיעו. הייתי פעם בקופת חולים, אני רואה מודעה. כדי שלא תשכח את הילד של, את הילד שלך באוטו, תשים את הטלפון ליד התינוק. זאת אומרת, את התינוק אתה תשכח, את הטלפון לא תשכח. לא שכח לשמור הטלפון בעוד לא? אה? זה קצרה, בדור שלנו זה נקרא פסיכיאטר, זה משהו. אבל תראו איזה דור איתנו. את שומעת? שהאדם לא ישכח את הילד שלו, את מעלה היא תשכח באוטו, את חמותה היא תשכח באוטו, את התינוק שלה היא תשכח באוטו, ואת הטלפון לא. כשלא תשכח את התינוק, תשים את הטלפון ליד התינוק. אשרי ישראל. כן, אדם ערב שבת. יעבור על כל הבית, יעבור על כל הבית. כמו שאמרתי כמה פעמים, תיזהר האדם שאת הפלטה לא ישים ליד הכיור, כי הרבה פעמים אנשים שם יום שבת את הפלטה ליד הכיור, אתם יודעים שאנשים אוכלים, זה התלהבות, זה שמחה, יכול לטול ידיים ולהזיז מים על הפלטה, ויש עניין של בישוב. ההלכה אומרת, גם אם הכוס של קידוש הוא נקי, דקה, 2 דקות, 3 דקות לפני הקידוש חייבים לשטוף את הכוס של הקידוש, כי הכוס חייב שטיפה והדחה. והאדם צריך לשפוך, יש כאלה קמצנים. אומר, בין כל מהיין לא שותים. אז מה הוא עושה? שם רק חצי כוס, שותה טיפה ומחזיר את זה לבקבוק. יש כאלה קמצנים, כן, כן, יש כאלה קמצנים. לא, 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 לא.
הוא מהעיניים של הקמצנות שלו, החומץ של היין לא יתקשר. יש אנשים. צריך לדעת שאדם שופך יין, צריך לשפוך מלוא גדותיו, זה יין של ברכה. כי הגמרא אומרת, כל בית שנשפך בו יין כמים, יש בו ברכה. לכן אחרי הקידוש תשפכי קצת מהיין על הרצפה. אם אתה בא מפחד מהאישה, תשפוך על הרצפה, היא תתחיל עם התקפת חיל האוויר. כל השבוע אתה לא נמצא, ואתה לא עוזר, ואז אתה בא, אתה בא, ואתה מלחלר. היא הולכת שם על הזה, תשפוך, תגיד, הילדים שפכו, מה אמרת? שלום, מה אין מותר לשפוך? אם אין חיין בשבת. מה? כן, אבל יש עניין גם על הרצפה שישפך, קצת שיש ברכה. טיפה, כמה עולה לך טיפה? מה? יש בזה עניין ש... אם אין יין בשבת, שעשתים קולה? לא, אתה יכול לקדש הלחם. מה אפשר לקדש הלחם? מה זה הלחם? מה אני אעשה עניין? אז אני אומר לך, הלחם. אבל זה הכי טוב גם. אתה שהשטן מקדרג אומר, תראה, הבן אדם את הבשר, את המצוות הוא שכח, השם ישמור אסור. אם אתה יודע שזה קורה לך הרבה פעמים, תקנה ארגז. כי דרך הכלל יש קטגוריה לאדם, המלאכים הוא נפש שכו תראה את הבן אדם. מסע, ממתקים, הכל קונה, כל שופך יעיל, שבשבילך. השאלה מה יבוא בשביל יעיל, יבוא בשבילך. אם אין דגים, כן, בשביל יעיל הוא בא אברהם. הוא בא בגלל שהוא שוכח, הוא בא בשביל להתנצל אותך, זה השאלה. אברהם אני מכיר אותו, היה תלמיד שלי לפני 10 שנים, אני מכיר אותו, הוא קצת... אני מחזור אותו בתשובה. לא, יותר, 13 שנה. 13 שנה. היום בן כמה, אני זוכר שהיית אצלי בישיבה בן 14, היום בן כמה אתה? 28. עד 28? אני זוכר אותך, אתה איש, עכשיו נהיית עגל. המלאב הכי מבצע. תראה מה הוא זוכר בישיבה, אתה מלאב. הוא לא זוכר את השיעורי תורה, הוא לא זוכר. טוב, אברהם, אני זוכר את אברהם, היה בן 14, 15, טוב. תדע לך כלל, אסור אף פעם לשכוח את המצוות, יש קטגוריה לאדם. תדע לך, פעם, פעמים, שלוש כבר מזיק. שלוש, דבר שנעשה פעם שלישית, זה כבר מזיק. לכן בחורה שוצאת עם גבר, אם תפסת או משקר אותם, את שומעות? אם תפסת גבר משקר 3 פעמים עוד לפני החתונה, שלחי אותו לאמא שלו. כי 3 זה חזקה. שלוש, למה נותנים ידיים שלוש? שלוש זה חזקה. כמו שיש במשפחה, מחלה. אם זה 3, זה חזקה. אל תיכנס למשפחה הזאת. שלוש, אם שכחת 3 פעמים בקבוק יין, זה חזקה שאתה מזלזל במצוות. אז זה קטגוריה לאדם. אם אדם רוצה להתחתן עם גרושה עם גרוש, אם 3 פעמים, אל תתעסקי איתו. זה חזקה שהוא בעייתי. אפילו יש הלכה. אם אישה אחת התחתנה עם 3 גברים ושלושת המתו, יש לה דין, אישה קטלנית, אסור לחתן אותה. למה זאת היא? שותף של מלאך המוות, כל אחד שלח אותו לעולם הבא. זה איש דין בהלכה, אישה קטלנית. היה גבר אחד, התחתן עם אישה. טוב, היו בחתונה, בא בלילה לחדר שינה לישון. מה הוא רואה שם? כולם עם 3 כובעים. הוא אומר לי, אשתו, מה זה? אומר לה, היא אומר לה, אני אגיד לך את האמת, התחתנתי פעם ראשונה, מרוב שעשיתי לו צרות, הוא מת מהתקפת לב. אז זה מזכרת ממנו, זה כובע אחד. ומה זה הכובע השני? זה הגבר השני שקיבל אירוע מוחי ממנו. וזה מה הכובע השלישי? מזכרת שהתאבד. אבל הוא שם את הכובע, אמר, תגידי לבעל החמישי, זה שם את הכובע לפני שהתאבד. איך קוראים לה? היא גננת, אמא באה לקחת את התינוק, נהרגה בתאונת דרכים. בת 30. הנה כולה מתרסקה, אוטו ריסק אותה, אמא בת 30. היא עברה במעבר חצייה, ואוטו עצר כדי שהיא תעבור, והאוטו שאחריו התנגש באוטו, ואז זה כאילו... גזרה משמיים, גזרה משמיים. למה אני תמיד מדבר על השבת, השבת, השם ישמו, כתוב בתורה, חללי עמוד יומם. כמה אדם צריך להתחזק בשבת, השם נותן מתנה של שבת. כמה אדם צריך להיזהר בשבת. כמה אדם צריך להיזהר בשבת. השם נתן מתנה, תנוח, תאכל, מה בזבזת, אני מחזיר לך, אתה הולך מחלל את השבת. יהי רצון שהשם ישמור לנשמתה, מי יודע חשבונות של הקדוש ברוך הוא.
אז כמו שאמרתי, קידוש. לפני הקידוש חייבים לשטוף את הכוס של הקידוש. אפילו שהוא נקי, שטיפה בהתחלה. וחייבים לשפוך 3 טיפות מים. אפילו שהמים נעדן, זה אין בזה בעיה. 3 טיפות לשפוך. וטוב שאדם עושה קידוש, הוא לא ירים את הכוס, שמישהו יגיש לו את זה. ולתפוס את הקידוש ככה על פי הקבלה. ככה לעשות קידוש, ככה צריך. שושנה. יש כאלה תופסים את זה כמו תרנגולות, ככה. יש כאלה כמו במעדון, תופסים ככה. יש כאלה זה, ככה צריך, האי הוויה שומר על האדם. האי יש עניין שהוא כוח ההולדה. לכן אלה שלא יכולים להוליד, תמיד מכניסים להם עוד אי, איילה, בילה, זלבה, עוד אי. אומר הרבנו בחיי, העוד אי זה כוח ההולדה, של כל הדברים האלה. אלה ששותים כל דבר בהכשר, כל הממות שכמו מעדן, אין גדי, לא צריך על זה הכשר. אין דברים שלא צריכים על הכשר. בפסח צריך הכשר. במים, בדרך כלל אין בעיה של הכשר. אבל בפירות יבישים, אלה שאוכלים פירות יבישים, צריך לדעת שצריך עליהם הכשר. למה? כי מורחים עליהם שומן של חזיר. כל מיני שומן. לכן צריך לדעת שכל הפירות היבישים, בחוץ שמגיע מטורקיה או מסין, צריך שיהיה עליהם הכשר. למה? שמים עליהם כל מיני שומנים של כל הדברים האלה. כן. אומר, גם בחלות חייב שיהיה לחם משנה. חייב לחם משנה שהלחם יהיה שלם. יש חלות שיש עליהם מדבקה, כתוב עליהם, אנג'ל, כל זה. אומר האדם, צריך לדעת, לפעמים יש מדבקה והאדם מוריד אותה מהאכלה, זה לא לחם משנה, צריך שיהיה לחם שלם. לפעמים אדם קונה חלות מדובקות וכשהוא זה קורה, אז החלה לא שלמה. צריך שיהיה חלה שלמה, יש בזה הרבה עניינים שהכל יהיה שלם על השולחן, על השולחן של הזה. צריך לדעת, לפעמים הילד חותך, מושך. מה קורה אם היה לך חלה שלמה והילד חתך אותו לשתיים? מותר ביום שבת לקחת שיפוד של על האש, להכניס בתוך החלה ולחבר את החלה. כמו אתרוג, יש לזה היתר. כי חייב שיהיה חלה שלמה. גם בלילה, גם ביום. לפעמים אדם יש לו חלה ענקית וחצי, או חלה קטנה שלמה, חלה שלמה יעשה. למה זה דומה? אם אדם יש לו, למשל, אבטיח, אדם יש לו תפוח גדול, אבל נשכו בו קצת, לו תפוח קטן ושלם, יברך התפוח שלם. כי הקדוש ברוך הוא רוצה על דבר שלם שיהיה. כמה חשוב המנהג שאחרי הקידוש, שאדם ישלים 100 ברכות. יש עניין שאדם ישלים 100 ברכות. לכן טוב לברך העץ, אדמה, שהכל, ואחר כך יטול ידיים. למה בייחוד בדור שלנו, של עץ? בייחוד בדור שלנו, שיש הרבה מחלות, יש הרבה אסונות. זה היה בתקופה של דוד המלך. אמר לה הקדוש ברוך הוא, מה השם? שואל ממה. אל תגיד מה? אלא 100. כשאדם ישלים 100 ברכות. אדם מברך על כל דבר. יש לו ברכות השחר 17, 18, 18.